שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לבלומפילד, מעמד השיא של גמר גביע המדינה ווינר, רגע האמת של המפעל הכי מותח, הכי לא צפוי והכי ישראלי שיש בספורט שלנו להציע. אל קו הגמר יהיו שני מועדונים שכבר היו ממש כאן, באותו שלב, סטדיון ומעמד לפני 4 שנים, מכבי פתח תקווה והפועל באר שבע. אז באר שבע ניצחה, אבל היציעים היו ריקים, זכר לימי הקורונה האומללים. היום מול אצטדיון מלא להתפקע, רוצים שני המועדונים לשים חותמת נוספת של מצוינות על העונה שלה. מכבי פתח תקווה חזרה עונה מנדידה בליגה השנייה, עשתה עונה טובה כשבדרך היא גם נפרדה ממאמן, אבל בעיקר קידמה שחקנים ועשתה דרך יפה מאוד בגביע. מעבר השני, באר שבע רואה בעונה הזאת סוג של אכזבה, לא היו פקטור אמיתי במאבק האליפות, והתוצאות האחרונות בוודאי לא הוסיפו למורל הגבוה, אבל ניצחון הערב הוא האופציה היחידה עבור באר שבע להמתיק ולענג את העונה הזו. הנה הם בחדר ההלבשה, יוצאים כעת לכיוון מרכז המגרש, שחקני הפועל באר שבע ומכבי פתח תקווה. שביניהם תעמוד מיד פיסת המתכת הנחשפת, הגביע לא מייחלים כולם. עם זאת ולצד זאת, המעמד הזה שהוא אחד מרגעי השיא המשמעותיים של עונת הספורט הישראלית, רחוק מלהיות שלם, שמח או רגיל, כש-124 מאחינו ואחיותינו עדיין חטופים בידי ארגון טרור רצחני, כולנו תקווה לשחרורם המהיר בעזרת השם. ועכשיו, גמר הגביע. שלום שלמה, ערב טוב. ערב טוב יונתן, ערב טוב. התרגשות גדולה, האצטדיון כאן מלא לחלוטין, מפגן עוצמה גדול מאוד של באר שבע וגם של אוהדי מכבי פתח תקווה. הפתעה גדולה, אם מבחינת באר שבע אנחנו רגילים לקהלים גדולים, אבל שפתח תקווה מצליחה להביא מעל 6,000 צופים, זו בהחלט משימה לא קלה, וכל הכבוד למכבי תקווה. בעלי הבית של הפועל באר שבע, אלונה ברקת. כאן, בוא נאמר, כאן בבלומפילד היום יש יותר אוהדי הפועל באר שבע ממה שטרנר יכול להכיל, ללמדכם על העוצמה. במכבי פתח תקווה, מועדון שתמיד התפתחו על הקהל שלו ובמשך שנים כבר עסוק בצמיחה מאוד גדולה גם ביציעים, היום אולי מפגן השיא בכל הזמנים של המועדון הזה, שאמרת 5,000, 6,000, 7,000, זה לא משנה, ממלאים את היציעים שלהם ומספקים כאן תפאורה שמכבי פתח תקווה לא ידעה מעודה. על קר הדשא, 11 שחקני באר שבע ו-11 שחקני מכבי פתח תקווה, וביניהם הגביע. ותציין את זה שילדי קריית שמונה, נכון, מלווים את שני הקבוצות האלה. זה עוד מפעל יפה מאוד של ההתאחדות לכדורגל, שבכל משחק ומשחק במהלך כל העונה, מאז 7 באוקטובר, מצליחים לדבר ולהנציח את מה שהמדינה שלנו עוברת בתקופה האחרונה. זה פעולות יפות מאוד שאנחנו לא שוכחים את 7 באוקטובר. שחקני הקבוצות כאן ערוכים, ממתינים לכניסה הרשמית הממלכתית והחגיגית של נשיא המדינה יצחק הרצוג, שכמובן הוא חלק בלתי נפרד מהמעמד. אומנם בעונה שעברה הענפה נדחתה ב-24 שעות, הערב זה לא יקרה, אפשר להאריך. הנה הוא נשיא המדינה יצחק הרצוג שיעניק את הגביע בסוף הערב, מלווה בידי יושב ראש ההתאחדות שינו זוארץ, לתפוס את מקומם ליד הגביע שבדרך ילחצו ידיים לשחקני שתי הקבוצות. לא פוסחים על ידי קריית שמונה, תמיד באמת להזכיר גם את הנקודה הכואבת הזו שרבים כל כך מתושבי המדינה לא נמצאים, לא חיים בביתם תקופה כל כך ארוכה, בלתי נשפסת, בלתי נסבלת, ומתוך
כאן רק להצדיע לגיבורים הללו שצריכים לקיים את חייהם באיזשהו אופן רחוק כל כך לביתם, זאת בגלל שנגענו בשכול ובאובדן הנורא של השנה הזו שמלווה אותנו, הכאב מלווה אותנו בכל רגע. אפשר שלא להתרגש בסיטואציות הללו. קל וחומר כשאתה יושב כאן לצידי, שלמה. עוד לפני שירת ההמנון ואירועים נוספים אמור להתקיים כאן עכשיו טקס. האיש הזה, רועי ריינשרייבר, שמסיים היום באופן רשמי את תקופתו כשופט ועובר לניהול נבחרת ישראל. ריינשרייבר מטובי בניו של איגוד השופטים, היה מהבכירים במקצוע שלו בשנים האחרונות, שפט אירועים רבים, משחקים גדולים. שפט כאן את חצי הגמר בין הפועל באר שבע למכבי נתניה. ריינשרייבר מקבל טקס פרישה הכי יוקרתי ומכובד שיכול להיות. נוכחותו של האזרח מספר אחת. יחד עם יו"ר איגוד השופטים, גיורא איבר. לבני משפחתו כמובן, אירוע, מעמד מרגשים. עכשיו אנחנו מיד עם שירת התקווה, והיום מי שתבצע את התקווה היא הזמרת הודיה. אגב, יש לכם גם פינה חמה בלב אליה, שלמה שרה גם שיר לזכרה של נכתך מאי. בבקשה. לשמוע את קולה המרגש. צובט ומענה. התקווה, הודיה. כל עוד בלב בנימה נפש יהודי הומיה ופתם מזו קדימה על ציון צופי.
מרשימה מאוד לשירת ההמנון, ביצוע חזק מאוד שמחבר כאן מאוד את כל יושבי האצטדיון, אדומים, כחולים, סתם ניטרלים. ביצוע צמתי מאוד שם. זהו זמן לחיצות הידיים, אנחנו הולכים ומתקרבים לעבר שריקת הפתיחה, וכשאנחנו בוחנים את המערכים אנחנו רואים את מערך שלושת הבלמים של רן קוז'וך, כמו שאנחנו אוהבים לשים את הדגש על השלישייה המאוד איכותית ומאוד צעירה של מכבי פתח תקווה, במרכז המגרש חזן, מלך שערי המפעל, יהושע ומאור לוי ממצטייני העונה של מכבי פתח תקווה. הפועל באר שבע הולכת אל קו ההגנה הוותיק שלה, טיבי בן 35, ויתור 34, לופס 35, אליאסי הצעיר, יראה גם את פוקו הצעיר בן ה-31, אומר וקניונס מגיבורי חצי הגמר, יהיו בחלק הקדמי יותר. את מעמד הגמר נבחר לשפוט אביעד שילוח, יעזרו לו אבי גולדשטיין ואדי ליאוז, גל ליבוביץ' יהיה השופט הרביעי, הוא בעמדת הוואר, ניאל בר נתן ו... אלי קספו יפקחו, יעקבו ויתערבו במידת הצורך. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. קבלו את השילוב המושלם חדש, פיוסטי זירו בטעם פירות יער נענה. שנה אחרי שנה אחרי שנה סמסונג מותג הטלוויזיות הנמכר ביותר. קטרפילר, הנעליים, גו בוטלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. כל חדר, האקלים שלו, פתרונות לזוג אוויר, לבית ולעסק. אלג'י, let's go. הפניקס אינבסט, הופך חיסכון, להשקעה. קבוצת הפניקס, הבית הנכון להשקעות שלך. זמן להגרלות, להרחויות. פועל באר שבע, מכבי פתח תקווה, כאמור שחזור של גמר 2020, אז בקורונה 2-0 ניצחה פועל באר שבע, מיגל ויטור ואור דדיה נותרו בפועל באר שבע מאז ועד היום. רן קוז'וך שראינו הרגע מכיר היטב את המעמד הזה, הוא היה בו בעונה שעברה, אבל אז הקבוצה שלו והוא קיבלו חזק בראש מביתר עם ניצחון אדיר, מכבי נתניה מפסידה במעמד הזה. היום הזדמנות לקוז'וך לתקן, גמר שני ברציפות שלו, גם גמר גביע שני של אליניב ברדה, הוא זכה ב-2022 עם באר שבע ולא מעט מהשחקנים כאן היום. אם הוא זוכה היום, זה תוך שלוש שנים, הוא זוכה פעמיים בגביע, זה הישג בלתי רגיל למאמן. נכון, יש לו שני גביעים כשחקן בכדורגל הישראלי לברדה, והיום יכול להוסיף גביע שני כמאמן כאן בכדורגל שלנו. בארבע שנים, בארבע פעמים שבאר שבע זוכה בגביע עם פסקי היום. נכון, נכון, שזה תהיה פעם שלישית בחמש שנים. כן. מספרים מגיעים למועדון הזה. סך הכל ארבע גביעים. נכון, כולל ההוא, מספר את ההיא של ג'ובאני רוסו. כן. 97, אצטדיון רמת גן. אווירה אדירה, אצטדיון מלא, מעמד השיא של הכדורגל הישראלי. גמר גביע המדינה ווינר. הפועל באר שבע, מכבי פתח תקווה, שפתחת את המשחק. התחלנו, מכבי פתח תקווה במדים הכחולים, באר שבע כמובן באדום. ההתלהבות הרבה מובילה לשריקה ראשונה לעבירה, כדור של מכבי פתח תקווה. נבלם אצל פוקו, שעכשיו ינסה לשלוח את חתואל קדימה, קארו מכניס רגל, עדיין ביציע של עדי הפועל באר שבע, גן, אבוקות, מרהיב, כל עוד, זה לא למגרש, זה רק למגרש, זה אחלה, שם הבטיחות והזהירות, והמראה, פייפה, שישאר כך עד שיחובה. לניב ברדה בפועל באר שבע,
עם למעמד, כן, הנה, נזרק לדשא כרגע, וזה כבר פחות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. זה נראה שהוא מוציא כרטיס קשבק פלוס של ישראכרט שמחזיר עד 4,800 שקלים בשנה. ישראכרט. MG4 Excitement. MG4 Made for Drivers. מניו יורק לישראל. הקולקציה החדשה של קנט קול נחתה בישראל. בלעדי במשמיר. ממשיכים בתנופת הבנייה. בונים מהדרום ועד הצפון. קבוצת אבנית ערך. דקה של משחק, מיד הפסקה. אתה האמנת שזה יישאר במסגרת היציאה, אבל ראית, לא עבדו בזה. אני אדם אופטימי מטבעי, אני מאמין באדם ומקווה תמיד לטוב. בסדר. יש מי יגיד נאיבי, אבל לא יודע, כזה אני. בסדר, לפחות... נגבר מהר. משטרה פה מגיבה מהר, השן אינה בו סמיך במיוחד. ונראה שבתוך רגעים ספורים המשחק יחודש, אז... בסדר. כן, תינים לאוקיי אנשי החבלנים שיפנו, יחבו ויאשרו שאפשר להמשיך. את הקהל של אוהדי מכבי פתח תקווה, נראה שגם מה שבולט שם ביציעים של אוהדי מכבי פתח תקווה זה פרצופים צעירים, זה גם דבר רב משמעות. יגידו שחקני מחלקת הנוער, יכול להיות בהווה, בעבר, לכך המון צעירים, גם מבחינת באר שבע, המון ילדים יגיעו למשחק. בטח לא, אבל באר שבע מאוד פה על כמות של כמעט, לא יודע, אולי אפילו יותר מ-20 אלף איש, זה בוודאי. כיף, העוצרות של באר שבע גם ידועות. גם בפתח תקווה, באירוע סי מבחינת ה... עדיין יש שם שריקה לעבירה. כאילו, של באר שבע. הביקור האחרון שלו בבלומפילד הורחק בהתקפה הראשונה של המשחק בתפוסה מול מכבי תל אביב. בעצם החלה את התקופה הלא טובה של באר שבע. שלושה הפסדים קשים שהורידו במידת מה את תחושת הביטחון של באר שבע לקראת הערב. תראה מה זה, כן, זה עבירה על... זה כרטיס צהוב, זה פה. כן, מחמיד באגרסיביות רבה. ובינתיים, הכדור ארוך לבו של קיניונס. מתמחק בידיים של מרקו וולף. שבע, נסע ללחוץ. טענת הכדור בחלק האחרי של מכבי פתח תקווה, עכשיו קיניונס דעתי בנבדל קטן, הכדור עדיין אצלו, קיניונס מניף רגל והגנת מכבי פתח תקווה יוצאת מזה. הזוגי עם הכדור קדימה, שתיים שנים חלפו מאז הפעם האחרונה שמכבי פתח תקווה הניפה גביע, 1952.
רוב השחקנים פה גם לא נולדו עוד, אז אף אחד לא נולד פה, כל הקבוצות, שתי הקבוצות, גם השדר פרשן היה ילד צעיר, לא בן 10. זוכר את הפרעה או לא? איך אני יכול לזכור? מי ראה בכלל את המשחק? זה לא הייתה טלוויזיה, לא היה כלום. כלום. בינתיים גם אין כלום במשחק. בינתיים זה שלב של גישושים. לגמרי. בינתיים הביתה חתם עם כדור ארוך שמגיע לטוקלומטי, אבל פוקו מצליח להכניס רגל. בינתיים עבירה שם של מחמיד. מחמיד הזה התחיל את המשחק עם אגרסיביות גדולה מדי, הוא היה צריך לקבל את הצהוב באווירה הקודמת שלו על טיבי, אז אולי היה נרגע. שאני בוחן כאן את מה שקורה על הדשא, אני חושב שהפועל באר שבע משחק עם שלושה בלמים בעצם, באיזשהו ניסיון אולי לשים שם מראה לאיך שמכבי פתח תקווה משחקת, שבעצם פוקו, שחשבתי שהוא מגן ימני, או בדרך כלל הוא מגן ימני, משחק כבלם לצידם של ויטור וטיבי, לופז על כל קו שמאל וסטויאנוב על כל קו ימין. יכול להיות, מתחיל יותר זהיר קצת. כן? לבנות את הביטחון של ההגנה, מאוד הגיוני, וגם אולי להפתיע את מכבי פתח תקווה. כדור ארוך לעברו של טוקלומטי. יאל כהן, בלי לחץ, כדור נוגע בו אחרון ויוצא החוצה. אז את חצי הגמר של הפועל באר שבע שיחקה כאן מול מכבי נתניה בערב דרמטי בטירוף עם ניצחון 3-2. עמוק בדקה האחרונה, בשנייה האחרונה של תוספת הזמן של הערכה. מכבי פתח תקווה דרך פשוטה יותר בחצי הגמר עם ניצחון 3-0 קליל על נוף הגליל מהליגה הלאומית, אבל לפני כן גם את מכבי תל אביב, גם את הפועל חיפה. עכשיו לירן חזן, הגליד של מכבי פתח תקווה, ממשחקי הגביע, חמישה שערים הוא כבש בכל השלבים. ילד שעדיין משחק בקבוצת הנוער. הוא עושה כמה וכמה דברים יפים. משחק השיא שלו היה נגד הפועל חיפה, בשמינית. כבש כאמור בכל השלבים האחרים, גם בסיור המוקדם מול יבנה. תל אביב בינתיים, קיניונס לוקח את ההגנה לטיול, קיניונס! נבלם. של שער בטוח, וולף. אצל וולף, וואו, איזה צעד ראשון שם של קיניונס, איזו מהירות, איזו יציאה מהמקום. יציאה מדהימה, מהירות יוצאת מהכלל וביתה טובה. אין אף אחד. בינתיים, חגואל. אין הצטרפות מספיקה של שחקנים באר שבע בהתקפה. אלדר לופז. מהבית. עשר דקות של משחק, יש הזדמנות ראשונה והיא מגיעה מכיוונו של קיניונס הקולומביאני של הפועל באר שבע. אולי אישית גדולה, מתחילה בטעות בהגנה, תראו את המהירות שלו. הוא בידה חדה, אפשר להגיד הרבה דברים, איתי הוא לא, ו... הוא משאיר אותו אחור. הוא היה בועט יותר מדויק קצת לפינה רחוקה, הוא יכל היה להפקיע פה, אבל הביתה שלו הייתה ממש לרגליים של
וולף. כדור חופשי מכבי פתח תקווה. מאור לוי האיש שאחראי על כל הנייחים ומסירות העומק עם כדור מעניין קדימה. זה יוצא החוצה, הוא ניסה למצוא את אוקלומטי שמעד. יוצא החוצה, מאור לוי ממצטייני העונה. בואו נראה שאין פה כלום. מאור לוי ממצטייני העונה של מכבי פתח תקווה בכל הפרמטרים. שנה שנייה שלו במועדון, שותף לעליית הליגה בעונה שעברה, ובעונה הזו פריצה גדולה הופכת אותו לאחד השחקנים המעניינים בקיץ הזה. וולף עם הכדור קדימה לחזן, סטויאנוב שם גוף, כדור באר שבע. אבל כשהם יוצאים להתקפה, אז אתה רואה פוקו כן משחק על הצד הימני וסטויאנו הולך יותר קדימה, וכשהם הכדור במכבי פתח תקווה הוא הופך להיות בלם. נכון. מאמן הנבחרת רן בן שמעון, עוזרו האוהד במספר אחת של מכבי פתח תקווה בלוזון שם עם גיורא טוטו ויציע הכבוד. מפגש שלישי בין הקבוצות הללו העונה. אחד אחד הייתה תוצאה במשחק האחרון ביניהם אחרי פברואר. בדצמבר באר שבע עם 4-1. לעבירה. המון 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 שריקות לעבירה, אתה רואה שני הקבוצות לא מבטרות גם עם עבירות, גורמים לעבירות, המשחק נעצר, לא מתפתח פה משחק שאפשר ליהנות בגלל הלחץ של שני הקבוצות האלה שמפעילות על היריבות. זהו גורדנה שנותן את הכדור לסטויאנוב, ירדן כהן לוקח לו את זה יחד עם חסן. לא מדויק, יש פה עבירה מחמית, פשוט פוגע בביתו, וזה הזמן לכרטיס צהוב. קבל צהוב, והגיע הזמן כבר, צריך להגיע אותו. כבר אומרים, ויתור פה דפק התחזות, אבל שילוח חוש, שילוח צודק ב-100%. מגיע לו צהוב. בטח. אחרי שגם על הפאולים הקודמים מגיע צהוב. זה הולך ברגל קדימה. בטח. גם מתווכח. הוא צריך לקבל את הצהוב כבר לפני... שתי פעולות שלו כבר הוא היה צריך לקבל את הצהוב. עד עכשיו עוד מתווכח. טוב, מחזיר את הכדור לאליאסי. אחד מהסיפורים היפים של הפועל באר שבע, אני ואליאסי, שלא היה מיועד בכלל להיות שוער ראשון העונה, כבש בסערה את העמדה. וואו, סטויאנוב, עם השתחררות יפה, ואינדי מוריד אותו. גם פאול. גם פאול, מה שנקרא, מבוא לצהוב, גם שימוש בידיים. כן, מכבי פתח תקווה מאוד אגרסיבית. כן.
מאוד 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 אגרסיבית. עם הכדור ללופס, עכשיו חתואל נשלח קדימה, קיניונס במרכז, אוביידה חטב, כניס רגל, קרן ראשונה הערב לזכות הפועל באר שבע. כבן לא יודע למי לתת, אתה מבין? הוא סומך על השופט. השופט ראה טוב, אבל... כן, היה כדור שובר שם. כבן לא סימן לו בכלל. לא סימן לו, הוא לא ראה. שבע קדימה, הכדור בורח לו. הוא ארוך קדימה, וניסיון למצוא את טוקלומטי, טימי שם, גם לופס שנוגע אחרון בכדור. קרן. קרן. קרן ראשונה למכבי פתח תקווה. אמת. עושה עוד עבירה אחת קשה, מקבל את הצהוב השני, תדע לך, הוא יהיה ג'ון שיצא החוצה. מהתחלת המשחק הוא מחפש את הכרטיסים. ושחקני באר שבע קלטו את זה ומנסים שם עם פרובוקציות במקום להדליק אותו. בכל מקרה, מצב נייח, מכבי פתח תקווה. זה התרגיל שהולך מאוד מאוד לאחור, עד ניב יהושע. הופס מרחיק. בואו נראה שוב על עיגול האמצע שם, חמיד ואו... מה זה אדום בחייך? אדום ישיר. לא יאמן. לא ראינו את הזווית הנכונה, לא ראינו את הזווית הנכונה בזווית הפתוחה הקודמת. אדום ישיר. מרפק לפנים, אנס מחמיד ניצל כאן מאדום.
זה לא טוב, זה אדום ישיר. אדום ישיר, כוודאי, בעבר. מה הוא עושה את התגות האלה? הוא ביורק גם, אתה מבין? וואו. זה שלב שבורן קושוך חייב לקרוא את חמיד אליו. אני אומר, זה מצב שעבר היה צריך לקרוא לשופט. לא כמו שאומר. אין ויכוח. או שלא לקרוא לו. הוא היה חייב לקרוא לו ולתת לו את האדום. ויכוח. וכל עוד זה לא קורה, קושו חייב להגיד למחמיד, תקשיב, ניצלת פה בנס. אותו ראשון צריך להוציא אותו לפני שהוא מאבד אותו בכלל, הוא יישאר עם 10 שחקנים. בינתיים האור לוי מגביע, כדור מורחק, ניב יהושע עם נגיחה נוספת אל הידיים של אליאס, עם מצב טוב, מכבי פתח תקווה. כבר אחרי 22 דקות, ראינו מצב טוב להפועל באר שבע, ראינו מצב מעניין כאן למכבי פתח תקווה, וראינו טעות שיפוט קשה. להגנת צוות השיפוט נגיד שזה היה מורכב והיה צריך את הזווית המתאימה, אבל זה פלטה גדולה של אנשי עבר. זל גדול למכבי פתח תקווה במובן הזה, הפועל באר שבע מקופחת. ירדן כהן, עכשיו חזן, נעצר אצל גורדנה. לעשות עבודה מקיפה כדי לנסות להיות כמה שפחות נחרצים או כמה שיותר מדויקים, נגיד את זה כך. בינתיים קיניונס נשלח קדימה, אנחנו הגדלנו משמעותית את הזווית שבה ממנה ראינו את הספק מרפק או המרפק של מחמיד לויתו. תכף נלמד בדיוק על האירוע. די, עומר את שם, את הינדי לא יוצאת מזה. ניסה לצאת בכל אופן, מחזיקה בכדור. הנה עכשיו מחמיד, פס טוב ומכבי פתח תקווה יכולה לצאת להתקפה מעניינת. הנה חזן עם הכדור ימינה לאזוגי, מאור לוי, מסירות עומק ונגיעות קלות נהדרות, הפעם זה יצא לו פחות טוב. שריקה לעבירה, הזדמנות טובה לבחון את המהלך הקודם. אז הנה כאן הזווית המוגדלת, אנחנו רואים פה את חילופי הידיים, ועכשיו יבוא המרפק. לא יודע, פה זה נראה פחות חמור. עוד פעם? אמר זאת כך, לא היו רואים זאת בזמן אמת, לא בטוח שלא היה נשלף כאן אדום. שכן, אירוע גבולי במקרה המדהים. גם ליבוי העבירות לא מתפתח פה משחק כדורגל בשום מקום. נכון. כל הזמן המשחק נעצר. נכון. כל הזמן כניסות מיותרות, חזקות. אין פה בכלל תמין חלבון. נכנסים אחד בשני חופשי. אין לשופט שום ברירה, הוא חייב לשרות פה. אין לעבירות של פגיעה מאחור, ואין לו ברירה, הוא חייב לשרות לעבירות האלה. כן, כמובן. שצריך, הם חייבים לשחק יותר מהר, לא להחזיק את הכדור ולהימנע מהפגיעות האלה, ואז אולי הוא מוכן להתחיל לראות כדורגל. באר שבע יוצאת קדימה. הוא הרוחב של לופס. יוצאת כל במקום. בינתיים 26 דקות של משחק, השוערים עוד לא... פעם אחת. צריכו חוץ מהביתה ברקל שהוציא את הכדור, זה לא... לא הייתה ביתה ממשית לשער. הייתה ביתה למסגרת, שוער עם הרגל, התחיל את הכדור, אבל לא היה איזה מצב.
עכשיו את הדרך של שער בטוח, קצת שני. סטויאנוב נכנס טוב. וואו. קיניונס מופל. לא מבין איך הוא לא... עכשיו אינדי. כדור טוב לירדן כהן. ניסה לשלוח את אוקלומטי, נמלן אצל ויטור. בדה טוען לעבירה, הוא צודק, הייתה שם עבירה, תפס אותו מאחורי, שופט לא ראה. אוקלומטי, שאל על ידי ויטור. בוא, אני אגיד לך משהו מאחד עכשיו, אני לא, אני חושב שהשחקנים לא עושים שום חשבון לשופט. כל שריקה... צריך להגיד את האמת, שיבוט לא שולט, הוא לא שולט בשריקה. שיבוט שמלכתחילה גרם להרמה הרבות גבה, לא מהשופטים המצטיינים, בטח לא העונה, ואתם רואים את... זה... העובדה שהשחקנים לא... אתה רואה, לא מחפים אותו בכלל, כל שריקה רצים אליו, אומרים לו, לא מגיעים בכלל. לגמרי. לא מתאים למשחק הזה. לא, אני מצטער להגיד את זה. אבל עכשיו נראה את הכדור החופשי של מכבי פתח תקווה, הנה שוב עניינים שם נמשכים, עכשיו מי זה שם על הדשא? מחמיד, כמובן, בואו נראה מה קרה בין מחמיד לביטור. והנה, קטנה בחזרה. אבל יש הצגה, אתה יודע, נותן לו, אבל זה לא בשביל פול. ברור. זה הבימה. זה חוסר שליטה, אתה יודע. שופט רציני. שופט רציני. הם לא מגיעים למקומות האלה. הם לא מעיזים לעשות את זה, אתה מבין? בדיוק. הבחירה בשופט הזה הייתה לא במקום. עדיין על הדשא, מחמיד. דיברנו על זה, על התפקיד של השופט לשלוט בעניינים, אנחנו רואים שזה לא קורה, אני חושב, אנחנו בגמר הגביע, זה אירוע סיב, אני חושב שזה הזמן גם של יניב ברדה, גם של רן קוז'וק, באמת, להגיד לשחקנים, חבר'ה, סבבה, רוצים שיהיו אגרסיביים, אבל בואו נרגיע, בואו נראה את מאור לוי מקביע לרחבה, חזק מדי, מפה באמת, בואו נקרא למאמנים, בואו נרגיע, יש לנו, יש לשתי הקבוצות הללו הרבה מה להציע מבחינת כדורגל, וזה לא קורה, וחבל. רותם פלדברג, ליד הספסלים, מה מתחדש אצלך? יניב ברדה, מהדקה הראשונה, כבר כמעט 30 דקות, מנהל תקשורת, לא עם השחקנים שלו, לא עם הצוות המקצועי, אלא אך ורק עם צוות השיפוט, מדבר כל הזמן עם גל איבוביץ' השופט הרביעי, רוצה לשמוע ממנו גם מה עושה אביעד שילוח ומה אומר לו באוזנייה, הוא טוען שהם לא מקבלים כרטיסים צהובים שהם אמורים לקבל, עבירות שלא נשרקות לטובתם, ובכלל על אגרסיביות גבוהה מאוד, בעיקר מצידו של אנס מחמיד, למכבי פתח תקווה. יש שחקן כזה כמו גורדן, השוט זה לנהל את המשחק, אני לא ראיתי אותו בכלל נוגע בכדור היום. עברו כמעט עוד מעט חצי שעה של משחק, גורדן עוד לא נגע בכדור. זה שחקן מרכזי בקבוצה שהכל צריך לעבור דרכו, בינתיים הוא לא במשחק בכלל. ועוד רבים כמו היום, לא משחקים כדורגל, כל הזמן פגיעות הדדיות מאחד לשני, וזה הכל נגיד במשחק. תראה, כל הזמן פגיעות. עוד שריקה לעבירה, אנחנו כבר חצי שעה בתוך המשחק. מה שבולט במשחק הזה זה רק השריקות לעבירה. זה מה שיש במשחק עד עכשיו. כל הזמן שריקות עוצרים את המשחק, לא מתפתח שום משחק כדורגל ראוי לשמור. כלום לא. וכמו שאתה אומר, זה שני קבוצות שיכולות לספק כדורגל מענה לקהל פה. בינתיים לא רואים את זה. לא מצידה של פתח תקווה ולא מצידה של באר שבע. של מכבי פתח תקווה, אפשר להגיד. יכול להיות שאנחנו פה רואים את המתודה של קוז'וך כמי שנפגע בשנה שעברה בגמר מכדורגל, עם שאיפה לכדורגל קצת נאיבי, בא היום לוחמני, מבוקר, זהיר. של מכבי פתח תקווה פה ראשון על הכדור.
יותר מדי. יצא איתו החוצה. חזן מנסה לעשות העבודה על הקו, אבל יוצא עם הכדור החוצה. חתואל משאיר את זה יפה, לאומר שולח את זה לצד השני, ניסיון יצירתי מאוד. ירדן כהן מצליח להקדים את סטויאנוב. שער של באר שבע. קיניונס צפוף צפוף, חוטף שם בפנים, מעצור את המשחק, שפגיעת ראש. קלוזאפים שם של אקסטרים סלו מושנים שם של ברדה, וזוהם על אגרסיביות היתר. הנה גם נשיא המדינה. בוא נראה מה קרה שם לקיניונס שקיבל את הכדור ונסגר מיד בצפת. חמיד נתן לו שם, במסגרת האגרסיביות מותרת נגיד. הנה אוהד מונדר שחזר מהשבי, יועד הפועל באר שבע, איזה ילד גיבור. וולף יוצא הרחק משערו, מותחים את הכדור. עדן שמיר עם הכדור לחתואל, הדגל נשאר למטה, רותם חתואל בתור הרבה, זווית קשה! לופז אבל מחפה עליו, הוא מגיע ראשון. מקבל את העזרה עכשיו מגורדנה, אבל טוקלומטי מגיע ראשון די להרחיק. יהושע. פה עבירה של גורדנה, שבט נותן את היתרון. דיפלומטי מאבד. עכשיו קיניונס מהצד השני. אין הצטרפות, אין הצטרפות. קיניונס מאבד. שיפוט, אבל זה המצב כאן כשאנחנו 10 דקות לתוספת הזמן שבוודאי תהיה כאן. כדור עולה לרחבה, חזק מדי.
אליאסי עם כדור ארוך. אינדי מקדים את קיניונס. חזן. אליאסי כאן העסק. שלושים וחמש, 36 דקות של התגוששות דו-צדדית. זה מה שאנחנו רואים כאן עד עכשיו. אתה דומה להתקוד מה שאני כדורים. את מי זה משרת, למי זה עוזר האגרסיביות הזאת? נדע שתשמע שהקעת הסיום. ערב טוב, שלמה שרף. ערב טוב. נדבר על פנדלים דקה 37 פעם ראשונה. חכה, יש עוד זמן. לא, אני אומר. זה יבוא. כמו שזה נראה עכשיו, שיקשו עכשיו לפנדלים, מי יבקיע יותר, יקבל את הגביע, לך הביתה, נגמר. יש פה התכנסות ראויה, אני בטוח שהכדורגל גם יתעלה בסופו של דבר. הנה, אומר. לא, אתה צודק. איפה? איפה אומר, איפה גורדנה, איפה השחקנים האלה שיודעים לשחק כדורגל, יודעים להניע, אנחנו רואים שום תחכום, שום פס לא, כלום לא. כדורים ארוכים ללא כתובת, ויאללה, קדימה. הנה, פס ראשון יפה. בוקו, ניסה להוציא את הפועל באר שבע קדימה, סטויאנוב עושה את התנועה לעומק, זה מיועד אליו. אינדי קורא את המסירה יפה. נאלץ לדחות את ירח הדבש שלו בשל משחק הגמר. היה אמור להיות כבר בפגרה, כל קבוצות הפלייאוף התחתון. עכשיו את הוראה של מכבי פתח תקווה. יוצאת עם קארו. שתי הקבוצות על המוסרים המצטיינים בשתי הקבוצות, מאור לוי, זה שמכבי פתח תקווה, אותו דבר גם אומר שזוכה לטיפול מיוחד, אבל עכשיו מאור לוי מתקרב לאזור הרחבה. עוד קרן. זאת תהיה קרן שנייה לזכות מכבי פתח תקווה. שיגביע. שישה מהחברים שלו מרוכזים צד שמאל שלהם של רחבת החמש, זה התרגיל. הנה מאור לוי מגביע. עדן שמיר שם ראשון כדי להרחיק בראש. יש לפועל באר שבע חמש דקות לתוספת הזמן. לא הגיעו למשחק, כמו שהלחץ, המעמד,
פוגע בהם, לא מסוגלים להשתחרר ולהתחיל לשחק כדורגל, וזה נראה בצורה כל כך בולטת. שחקנים שבדרך כלל תענוג לראות אותם מטפלים בכדור, היום צל של עצמם. תראה, תראה את רוצת הכדור. אז בוא נראה עכשיו את מחמיד יחד עם פוקו, הצליח להביא את הכדור למאור לוי, ופוקו עם עבירה על סף הרחבה, כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה. טווח טוב. שליחת רגל מאוחרת של פוקו. גם פה זה כרטיס, הוא צריך לתת לפוקו כרטיס. ממש בועט לו ברגל. בועט לו ברגל, חייך. זה לא כרטיס. ואם זה עוד מטר בפנים זה גם פנדל. זה נכון, אבל זה לא. זה לא. אבל זה כרטיס. מאור לוי עם רגל שמאל להגביע, או לירן חזן ליבות לשער? ליבות לשער מפה זה קשה מאוד, זה רק להגביע. לירן חזן. אתה רואה את הכדור לפינה קרובה? שלושה שחקנים בחומה, חזן בועט לפינה הקרובה ונבלע בחומה, זה יורד לאינדי. נבדל. בכל מקרה הכדור הולך החוצה ויש על הגנת באר שבע. עכשיו אליאסי משחרר מהר, לא. שופט מבקש להחזיר את הכדור. כדור במגרש, ניתן יהיה להוציא אותו. מצליח להגיע לכדור, זהו מחמיד. פוקו לוקח לו ולא מדייק. עכשיו אינדי, גם הוא לא מדייק. ירדן כהן מגיע שם בביתו. הוא של הגנת באר שבע. יונס מנסה לגבור על אינדי, אבל עושה עליו עבירה. יציע מעודד את היציע השני, זה לא דברים שקורים הרבה. באמת מחזות היסטורי מבחינת כמויות הקהל של מכבי פתח תקווה. שלוש דקות, זאת תוספת הזמן של שילוח למחצית הראשונה. אינדי של הנפת דגל לנבדל. דוחף את זה יפה לקיניונס שנלחם, ואומר מגיע כדי לעזור לו, אבל הם מאבדים את הכדור בסופו של דבר. ועכשיו הזדמנות למכבי פתח תקווה למהר עם אנס מחמיד שנכנס לרחבה. מחמיד מול פוקו, מחמיד אל העמוד.
הגיעה הדינה של אליאסי, שולחת את הכדור הזה לעמוד ובעצם מצילה את הפועל באר שבע מספיגה. אנס מחמיד, שהיה עד עכשיו מעורב בכל אירוע שלא קשור לכדורגל במחצית הזאת, כמעט מעלה את מכבי פתח תקווה ליתרון. תראה, הנגיעה הזאת מצילה את באר שבע משער. תראה, הנגיעה הזאת הוציאה את הכדור לכדור למשקוף, ובו זה הולך למסגרת. בטח. זה מה שהוא עושה לפרקות. הנגיעה שלו, זה שער בטוח. איך בדקה כזאת להבקיע שער? אוי אוי אוי, זה היה גומר את באר שבע. הצירה הזאת הצדיקה את הבחירה שהוא בחר בליאסי לעמוד בשער. קיניונס משתלט, לא מצליח למסור טוב, אבל הכדור עדיין נשאר ברגליים באר שבעיות. פוקו עכשיו שולח את סטויאנו, כדור טוב, סטויאנו מוציא את הרוחב חזק מדי. אין הצטרפות, אין הצטרפות. גם כשהם כבר יוצאים להתקפה באר שבע, הם נשארים עם חלוץ אחד למעלה. אליאסי, מה ההצלה של המשחק עד עכשיו, אם תרצו, אולי יפה של מחמיד, היא העדינה של אליאסי, מצליחה למנוע בקצה אצבעות, באר שבע ספיגה. של מחצית ראשונה. זהו, סוף המחצית הראשונה כאן בגמר גביע המדינה. ווינר, מעט כדורגל, הרבה יצרים. בסך הכל לא ראינו פה כדורגל, ראינו פה מלחמה גדולה, כניסות לא ספורטיביות, המון עצירות של המשחק בגלל הפגיעות ההדדיות האלה אחת בשנייה, שיפוט חלש מאוד. ביחד, משחק לא טוב. תחיל את המשחק שלה, לפי דעתי המערך של באר שבע לא נכון, הוא היה צריך להעמיד את הקבוצה בצורה אחרת, היא לא מגיעה למצבים, אין לה שום מחץ בהתקפה, וזה לא מתאים להפועל באר שבע לראות כך. מחצית שנייה יוצאת לדרך, גמר גביע המדינה ווינר, 0-0 אחרי 45 דקות, עם מעט מאוד אירועים, רק כניסות, טאקלים, מצבים, והצלה אחת גדולה של אליאסי. הדר יעקבי עם עוד תובנות על מכבי פתח תקווה. כמו שראיתם, רנקו שחולה ללא חילופים, והוא בעיקר מנסה להרגיע את השחקנים שלו במחצית. הוא אומר להם, ככל שהמשחק ייפתח, יהיו לנו יותר שטחים. כרגע הפועל באר שבע עוצרים כל התקפה באגרסיביות, במשיכות, בחולצה. אנחנו צריכים לא להתרגש, להרגיע. זה יכול להיות שלנו. עומר מגביה את הכדור להרחבה, חזק מדי, תודה הדר. את הביקוחים על השופט, תסתכל. מה? קרן? קרן, קרן. זאת תהיה קרן להפועל באר שבע. מיד בסופה התכונה הפועל באר שבע. אומר, המרוקני של הפועל באר שבע, כמה וכמה מהלכים גדולים שלו. במשחקים הקודמים היום לא הצליח מסירה חדה, ביתה עוצמתית. עכשיו הוא ינסה לנתב את הכדור הזה לראשם של אחד מששת חבריו שנמצאים שם ברחבה, אבל ירדן כהן ראשון כדי להרחיק, עד גורדנה, שוב אומר, קיניונס, לופס, זהו סטויאנוב, עכשיו טוקלומטי עובר טוב. אור לוי ניסה למצוא את דיפלומטי, את אני ואת חזן ולא דייק. ועכשיו חתואל נשלח קדימה. אומר במרכז, עוד קרן באר שבע. שער אליו כבשה באר שבע את שער הניצחון בחצי הגמר. עוד כדור עולה, ויטור! וולף עודף לקרן.
מיגל ויטור ראשון אל הכדור. מצב טוב היה. איך הוא בא לפינה הקצרה? קדים את כולם. עוד קרן עולה אל הרחבה. פעם הכדור חזק יותר. הוא מורחק. היה ניסיון מהאוויר של סטויאנוב, גבוה והחוצה. ויטור בא לפינה הקרובה, מקדים את כולם. לוגח לפינה הקרובה גם, שם היה לו קשה מאוד לעשות את הכדור לחוק. זה המצב השני? זה המצב השני, ופוסטויאנו וביתה כמו מגן, שהוא מרחיק כדור, לא בכלל לא מחומה לשער. רותם בספסל של הפועל באר שבע, מה תספרי לנו? אז מעבר לכדורגל שיניב ברדה רוצה לראות קצת יותר מהקבוצה שלו, הוא גם מנסה לאפס את השחקנים ואומר להם, אל תיתנו לעצירות שיש במהלך המשחק לעצבן אתכם ולהוציא אתכם מתוכנית המשחק וגם מהריכוז שלהם. קארו, הבלם הקפריסאי שהשווה בדקה ה-97 ל-2-2 ברבע הגמר מול מכבי תל אביב, התחיל את ההתקפה הזו. טוב, מקדים את מחמיד, זהו חתואל. לופז התחתה. פאול, מה זה? דחיפה קלה של חטב על קניון? לא, שילוח אומר חוץ של מכבי פתח תקווה. עדן שמיר מכניס רגל ומצליח לחטוף. ניסה למצוא את חתואל, אבל הוא נסגר. עכשיו מנסה קצת יותר בארבע הדקות הללו. הכדור יותר באזורי הרחבה של מכבי פתח תקווה, אבל הנה היא יוצאת קדימה עכשיו. עם אינדי. ומי עוד? אלדר לופס. גם לופס. גם הוא היום לא דומה לעצמו. חשובים בשחקני הפועל באר שבע שנה. ודיין קארו שולח את דוקלומטי שמקפיץ לאף אחד. אל כהן ינסה להגיע, הוא מגיע, פוקו מצליח להרחיק. תראה כמה כדורים סתמים, שני הקבוצות בועטים את הכדור ללא כתובת, מאבדים את הכדור. אינדי רוצה לשלוח את מחמיד, לא מדויק. הפועל באר שבע לא נכון ולא טוב. עובדה שהם לא מצליחים עד עכשיו ליצור התקפה ראויה לשמה. אתה לא רואה התקפה מסודרת, הכל מקרי. של גורדנה גם בטח תקווה מתחילה את ההתקפה הזו מההתחלה עם האור לוי. זאת שלוח שם על הקו דוקלומטי כדור בחסה. לופס ושמיר תקועל איתו על הקו. חתואל מקבל, הוא ינסה להחזיר לשמיר, אבל הוא נבלם אצל חטב. לא משנה, אבל ראינו פה כבר מהלך כדורגל. כן. ניסיון. ניסיון לעשות משהו חיובי. חתואל משאיר את זה טוב, או כמעט טוב לשמיר. הוא עזר בסופו של דבר יצא החוצה. Thank you.
ישראלי מעבירה על מחמיד. שעיר ראשון שמפעיל או הפעיל לקבוצת הכדורגל בעיר, עמוס לוזון, יש מכבי פתח תקווה בסוף בהתחלה. אירן חזן שולח מעולה את הזוגי, טוקלומטי במרכז, הזוגי הולך לבד, שולח את הכדור הזה החוצה. כדור מעולה של חזן, זה כדור נתן לו עירות טובה של הזוגי, סיומת פחות. קהל של הפועל באר שבע מרגיש שהקבוצה צריכה את הדחיפה שלו, אז הוא מספק אותה בשירה גדולה. יש לו רגל שמאל טובה, הוא הולך על ביתה, מאור לוי! ושוב אליאסי מצליח להדוף. רגל שמאל של מאור לוי כמעט מביאה כאן שער יתרון. עם מלא קצות האצבעות של ניב אליאסי. זה הקהל שמכבי פתח תקווה עכשיו. הצד השני שם היה לו יותר נוח עם רגל שמאל. עכשיו הוא יגיע לכאן, יכול לחלל לסובב את הכדור לתוך השער. מאור לוי עם הקרן, אליאסי מצליח להרחיק. יש שם עוד קודם לכן שניקה על העבירה על אליאסי. בינתיים הוא מתפקד בסדר גמור. זה מן הכלל? זה את שלו? כל מה שהוא צריך לעשות הוא עושה טוב. יש לו שני הצלות מצוינות, גם פה הוא מצליח לדוח את הכדור נכון מאוד. תראה את הביתה איך הוא מוציא את הכדור, תראה, הופ! ניב אליאסי בין ה-22. איש עלייה כפר סבא. במקור. מאוד קרוב אליך. בית בית. תוצר משפחת שרף. אורי, אורי שרף. בבקשה, אני צריך לתת את הקרדיט למי שמגיע כמובן. הוא עשה אותו. זה גם ברמת השרון בליגה השנייה, כמושן באר שבע, והעונה תופסת את השוער הראשון. אמור להיות מוזמן לאולימפיאדה כשוער שני לדניאל פרץ. שהוא ראוי להיות השוער הראשון של באר שבע. ככה צריכה לשחק באר שבע, עוד פס ועוד פס ועוד פס, לא לחפש את הכדורים הארוכים. נסטויאנו מנסה לעשות את הסיבוב, המחטה בראשון. גם מזה אאוט. חוץ. היה בן אדם, היה יפה. כן, כמו שצריך, סליחה מהצלם. התקפה מההתחלה. אני לא מבין למה לא מעניין בר
אתה לא עושה איזה חילופים, מה הוא רוצה מהמשחק של הקבוצה שלו. אני מניח שזה יקרה בדקות הקרובות. הם נראים כל כך טוב שהוא לא מבצע שום חילוף, מה קרה? מה יש על הספסל של הפועל באר שבע? יש המון שחקנים טובים. בחלק הקדמי יש אנטוניו ספר, יש שושנצב, יש גיא בדש, אלון תורג'מן, החמיד עם עוד עבירה. ועכשיו בגורדנה. זה לא עבירה של קרטיס בשום מצב. אבל צריך מאוד להיזהר מחמיד. השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מה משותף למשחק טוב ומסן טוב? הום סנטר, הבית שלכם, הפתרון שלנו. משחק מתחדש. של הפועל באר שבע בתצוגת סי. ופה הוא נפגע. ופה הייתה אווירה עליו, הוא שם לו את הרגל אחרי שהוא הפיע את הכדור. אז הוא שרק באיחור השופט. בואו נראה מה היה. כן, אווירה ברורה. תסתכל, ברור. הוא לא רוצה לאחר בשריקה כדור. הוא לא רואה, תסתכל, תראה. שיפוט כמר הגביע צריכים להיות במחשבה תחילה ונעצור פה. זה פאול שהוא בועחה צהוב, זה רגל גבוהה. זה כתום חזק זה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. זה נראה שהוא מוציא כרטיס קשבק פלוס של ישראכרט, שמחזיר עד 4,800 שקלים בשנה. ישראכרט. מיטב טרייד, פלטפורמת המסחר בבורסה המועדפת ביותר. מיטב. ממשיכים בתנופת הבנייה, בונים מהדרום ועד הצפון. קבוצת אבני דרך. דאצ'יה דאסטר, SUV גדול במחיר לא גדול, מ-129,990 שקלים. מרקו וולף על הדשא, טאקל שם עם חטואל שמושיט לו יד, אז הוא דוחף אותו. די, זה, די, עם הפרובוקציות האלה, זה לא מכבד את המעמד, לא מכבד את המעמד. וולף, זה למדת בדור אמריקה, בארגנטינה. לא מכבד את המעמד. כדור חופשי הפועל באר שבע, שעה ודקה בפתיחת המשחק. עומר מגביע, ויתור מצליח להקדים את וולף אבל נוגח החוצה. קרן, קרן, איך קרן? וולף נוגח את הכדור. כן? עכשיו הוא מבטל את זה. אני לא חושב שהייתה קרן, הייתה קרן. בוא נראה. אבל ויתור נגח החוצה וואלה קרן, ויתור לא נגע בכדור. אבא של הקרן. וואו. ויתור לא נגע בכדור. אני מפה, אני מפה. רחוק, אבל אני טעיתי. אני רואה את הקרן, אני רואה את הקרן. אבל אני לא ראיתי קרן. אני ראיתי קרן. שוב, כדור חמש, מכבי פתח תקווה.
דקה מאוחרת, אבל... מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מה משותף למשחק טוב ובסנטו? אין שריקה, עכשיו זה הוא אומר. אוהב לבעוט גם מהטווחים האלה, אבל זה הולך גבוה. לא מספיק לגמרי, אולד אומר. יש לו בעיטות נהדרות, מסירות טובות, היום לא בא לידי ביטוי. זוגי מרחיק, והוא קופץ מעל מחמיד, טיבי שולח את זה בחזרה לאזור ההתקפה, קארו שולח את הכדור החוצה. חילופים בהפועל באר שבע, ראינו שם כמה שחקנים נקראים להחלפת בגדים ותדרוכים אחרונים. כן. בינתיים מכבי פתח תקווה יוצאת קדימה, ניסיון למצוא את חזן. טוב ולופס מצליחים להרחיק. כלומר, שמיר מאבד, הייתה שם עבירה עליו. הלו, הכדור פגע בשופט. הוא פוגע בשופט, צריך לעצור בחמישים. ארתור שושנצר, אנטוניו ספר, כמדומני, שניים שייכנסו. זה יכול להיות מעניין, מאור לוי מכניס את זה טוב, טוקלומטי מנסה לעשות את הסיבוב, אין שם נבדל, יש נבדל. לירן חזן כמעט הגיע להזדמנות גדולה. אבל דיפלקשן לא נחשב למסירה של... בכל מקרה, הדגל הונף. ספר ושושנצה ויכנסו. מי השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מה משותף למשחק טוב ומסר טוב? הום סנטר, הבית שלכם, הפתרון שלנו. סליחה שאני מופיע באמצע המשחק, רק רציתי להזכיר שבראשון אני חוזר. שתזכו למצבים רבים, בישולים, שרים, נגיחות, רכות. פאול שופט, שפתיים נשרקו! מוכנים? היקון, אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. אז חילוף כפול בהפועל באר שבע, חילופים ראשונים של אילניב ברדה, ארתור שושנצב עם הנגיעה הראשונה שלו. מחליף את אימרן אולד אומר או את רותם חתואל. אימרן אולד אומר מפנה את מקומו לאנטוניו ספר. עכשיו, כדור קשה שלופס לא יגיע אליו.
אוטומטי דויר קדימה עכשיו. נעצר אצל ויתור, אבל הכדור עדיין אצלו, מנסה להקפיץ את זה למחמיד. מוחק. מספיק טוב. שוב טוקלומטי, ועכשיו מחמיד! עובר, ואיזה החמצה נס מחמיד! החמצת המשחק! מהחמצות העונה, אנס מחמיד, מצב שהוא היה בנבדל קטן, אבל זה לא, לא מוריד מההחמצה המשוגעת הזאת. בוא נראה. אתה אומר... לא נבדל קטן, נבדל ברור. נבדל ברור. אבל תראה איך הוא פספס כאן, וואו. תראה אבל איך הוא נכנס פה, תסתכל את ההגנה. איפה מרכז ההגנה? אוי ואבוי, איזו החמצה. איזו החמצה. זו החמצה של המאה. במאה האחרונה היו גדולות יותר? אין כאלה החמצות, על מה אתה מדבר? שער חסום. זה החמצת... גדל פס לשער, מה אתה בועד עם רגע מאה, מה לקורה? החמצת העשור. עשור? כן. אוקיי, הולך. המצב הטוב ביותר למי מן הקבוצות. אבל אנחנו רואים בדקות האחרונות, מכבי פתח תקווה, מרימה ראש. נראה שוב את המהלך, שהיה פה נבדל בלי ספק בכלל. אפשר היה נפסל בטוח. כן. שוב רואים עד כמה טוקלומטי ושוט יכולים להיות מסוכנים. חמיד, פספוס גדול. בינתיים ויתור שם על הדשא, מקבל טיפול כבר זמן ממושך. כמה טוב לראות אותו איתנו שוב, כבר לחזרתו המהירה למגרשים. מהטובים שבשופטנו, שטייף, יחל לחזרתו המהירה. רואים שלמה. ויתור מתאושש, תכף יחזור, בינתיים הוא חסר כשהמשחק מתחדש. של ברדה עוד לא טוב להם, נכנסו לפני רגע ועדיין לא התביעו איזשהו חותם על המשחק, מה שכן נגיד ששושנצף שתופס שם מקום בשפיץ, יש לו כבר שני גביעים בקריירה, אז אולי נוכל לעזור במשהו. בינתיים ויתור על הדשא וטוקלומטי לא יגיע. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. הרכב מנצח לא מחליפים, מנור המבטחים עם תשואה פנומנלית. מגדל, גם בביטוח הרכב יש לנו הצעה מנצחת. The original wheat beer for almost a thousand years. Wine Stefan. נראה שביטור לא יכול להמשיך, אני חושב שהם כבר סימנו לו שחקנים לברדה לערוך חילוף על ביטור. רק אני אעצור אותך שלמה ואגיד לך ולצופים שזוהי אמור אסולין, ביתו של ליאור אסולין, זכרו לברכה, כדורגלן העבר, גם של הפועל באר שבע, גם מכבי פתח תקווה ועוד הרבה הרבה קבוצות. כל שער שיכבש, אם יכבש,
הכדור יועבר אליה ולאחר מכן לתרומה עבור חיילים פצועים בבתי חולים. ויטור נראה כמי שמתקשה מאוד להמשיך. ובאר שבע נערכים לחילוף, אכן בררו מוקפץ מהספסל ובלי ויטור זה משמעותי מאוד. ההגנה של באר שבע איתו ובלעדיו זה הגנות שונות. הוא המנהיג של ההגנה. קבל את השירה מאוהדי הפועל באר שבע, זה בטח לא מנחם אותו. זו מכה משמעותית מאוד להפועל באר שבע. את 11 מטרים יהיה. זה עוד רחוק שלמה, אבל כן. כמו שהמשחק נראה במצבים שאנחנו רואים פה. אמרת את זה דקה 20. אמרתי לך את זה פעם דקה 20 שאפשר להגיע לביתות רודשים 11 מטר. ויטור יורד כואב. כואב את כאב הפציעה וכואב את כאב נטישת המשחק הבלתי נמנעת. מריאנו בררו יחליף אותו. חילוף שלישי, חילוף כפוי של הפועל באר שבע. אנחנו נכנסים אל רבע השעה, אולי האחרונה במשחק. בסוף, בסוף, אתה צריך להגיד את מצבי האיכות היו לכיוון של... לא היו רבים כאלה, היו ספורים, בודדים, אבל הם היו לכיוון מכבי פתח תקווה. בינתיים ספר משתחרר! ומה, למה? הוא לא ראה אותו ספר בכלל. הוא רצה שהוא יעשה תנועה לעומק, הוא לא עשה את התנועה, תלך לבד, תלך לשער. אני אדייק, אגיד זה היה סטויאנוב. ניסה לעשות שם שעף לדאבל פאס עם ששני הצד לא צלח. מאור לוי, לטוקלומטי. עוד מעט לוקה שטור, הסלובני של מכבי פתח תקווה, שהיה בספק למשחק בשל כאבים, ייכנס. מאור לוי. ספר, שוך אותו בחולצה. עדו חופשי מכבי פתח תקווה. מחמיד מסיים את חלקו גם עם צהוב וגם לוקה שטור אנרגטי בהיעדרו של ויטור שם במרכז ההגנה של באר שבע עד שיכול להכניס פיזיות רבה מול ההגנה הנחלשת באופן טבעי של באר שבע מעניין מאוד מסוכן, שטור. זה הכדור החופשי של מכבי פתח תקווה. מאור לוי מגביע ששנצב מעל כולם. מרחיק. הזוגי. ירדן כהן. שוב הזוגי. כל בר שבע בר 16 בהגנה. כל הקבוצה משחקת בהגנה. הזוגי מגביה אל הצד השני, מקום מפספס שם, זו ההזדמנות! קארו מוציא את זה לאחור, שטור, ירדן כהן. וזו תהיה, לא קרן, לא. עכשיו זו תהיה קרן. קוקו עם הנגיעה, קניונס עם הנגיעה האחרונה. הוא זוהם על שילוח ואומר, אני לא הוצאתי את הכדור החוצה. צריך להציל את הקרן. לא בטוח שהוא צודק. מי? קניונס.
פרס מקבל צהוב על המחאה הבוטה שלו, וזו קרן למכבי פתח תקווה. הוא את הצהוב הזה על מחאה נגדו היה צריך לחלוק במחצית הראשונה, בדקות הראשונות שיקבלו עליו השחקנים, לא עכשיו. כל שחקני באר שבע מתגוננים, שישה שחקני מכבי פתח תקווה ממתינים לכדור טוב של מאור לוי שיכול לעלות אותם ליתרון. שם עבירה, כדור של הגנת באר שבע. אנחנו מתקרבים אל הדקה ה-80 וזה מרגיש כמו פוטנציאל לערב ארוך, אלא אם כן תהיה פה הפתעה גדולה. אולי אמיר גנח יכול לייצר אותה, הילד הכישרוני כל כך של הפועל באר שבע. הוא יוציא את סטויאנו, את מי יוציא? אמיר? הוא יעבור לשחק במערך של ארבעה בהגנה. לא מאמין. באדם מפחד מהמשחק הזה, הוא בנה את הקבוצה שלו בשביל להפריע למכבי פתח תקווה, לא בשביל לשחק כדורגל. הוא יכול לשלם את זה ביוקר. את האמת, מכבי פתח תקווה הגיעו למצבים יותר קרוצים להבקיע. נכון. לדעתי שניים או שלושה כדורים שאליאסי לקח הצילו את באר שבע עד עכשיו. אמת? גורדנה. פאול. פאול. ועוד פאול. הנה החילוף, גנח וגיא בדה, שניהם ייכנסו מיד. עבור הפועל באר שבע, אכן סטויאנוב יוצא. ובדש יחליף את קיני אונס. עשר דקות אחרונות. בדש צד ימין, גנח צד שמאל. הפועל באר שבע, הרבה שחקנים שיכולים לאיים על וולף. אז זה לא קרה עד עכשיו, אולי זה יקרה. טוב, הוא עבר לשחק במערך לפי דעתי, עכשיו הוא עבר למערך של ארבע. בוא נראה את שושנץ, הם נוגח לאחור. יוצא החוצה. קוקו הלך לשחק מגן ימני, משחקים שני בלמים. תעיר את קצת יותר אחורנית. אורדן. הוא נראה את שמיר. מגיעת יד. הוא הפועל באר שבע. הוא בא פה שחקנים של אחד על אחד מהבדה שיכולים פה לגמור את המשחק. כדרור טוב. הוא לא היחיד, גם לגנח יש כידור, יש פה הרבה מאוד אופציות התקפיות לבאר שבע, שאלה אם הצליחו לבוא לידי ביטוי, או שאולי במצב נייח. הנה הכדור מוגבה, שטור נוגח לקרן. גיא בדש הולך להקביע את כדור הקרן, עושה את זה מסירה קצרה לספר. עכשיו גורדנה מכניס את זה, לא מצליח להכניס, הוא נבלם. עדיין גורדנה נלחם. אאוט. הוא עוד לא יוצא, אבל בדה שם ונבדל. כדור של הגנת מכבי פתח תקווה. גורדנה במשחק שהוא היה מעדיף לשכוח אותו, הוא לא יכול לשכור לטובת המשחק הזה. חכה. עד עכשיו? עד עכשיו. עד עכשיו. אני לא אומר מה יהיה. משחקי גביע, אתה יכול להיות קטסטרופה. כן, דקה הוא יכול לקרוא. למהלך אחד. כן. להיכנס לספרי ההיסטוריה. עד עכשיו, דקה 83, עדיף לו לשכוח את המשחק הזה. פוקו נלחם, ומצליח איכשהו להעביר את הכדור הזה לשושנצר. לא מדייק במסירה שלו לעבר גנח. לא יגיע. הקזחי לא נכנס טוב למשחק. אבל גם חתואל לא עשה הרבה, אז אין הבדל גדול.
חוזרת אל השוער שלה. שלו בית החתם. העונה הזו למסע מחשדות, לא מצא את מקומו, מיד נתפס בהגנה של מכבי פתח תקווה. שש דקות וחצי לתוספת הזמן. אוי ואבוי. לא טוב ללא פרס. אוי ואבוי, לא פרס היום, איזה משחק. המסירה לא הייתה טובה אליו. פעם. השמאלי, שבעה שערים בליגה, עוד שניים בגביע, העונה מטורפת למגן הפורטוגלי בין ה-35, הערב, כמו כל הקבוצה, פחות. בררו מאבד למאור לוי, בררו מאבד, מאור לוי עכשיו לשטור, זו ההזדמנות, שטור! יש שם מגיעת יד, יש! כדור עוד 11 מטר לזכותה של מכבי פתח תקווה! בוקו נוגע ביד בזמן הגלישה אל הכדור. פנדל מכבי פתח תקווה. זה החל בטעות של בררו שמאבד כאן את הכדור, אם תרצו החילוץ של מאור לוי. שטור משכיב את פוקו וכאן הגיעת היד הברורה. אולי זה היה תומכת. אז עבר יבדוק ויחליט אם היא תמכה או לא תמכה. זה לא פנדל. כן, מה רציתי שעשה עם היד? הוא נפל, מה? הוא נגע בכוונה ביד? הוא לא רואה את הכדור אפילו. זו יד תומכת 100%, 100%, 100%. מוחמד אינדי ייגש אל המגרש, אל הכדור, אולי אל אחד הרגעים הגדולים בהיסטוריה של מכבי פתח תקווה. תראה מה קרה להגנה של הפועל באר שבע כשמיגל ויטור לא על המגרש. אבל עכשיו מוחמד אינדי, האיש. גם מאור לוי הוא הפנדליט של מכבי פתח תקווה, אבל גם אינדי שמהעמדה הזו דייק בכל הניסיונות שלו העונה. אינדי כובש! מכבי פתח תקווה! מדהימה את בלומפילד ועולה ליתרון בדקה ה-87. מוחמד אינדי עם מה שיכול להפוך לפנדל הגדול בחייו, לשער החשוב בחייו, לגול הגדול ביותר בהיסטוריה המודרנית של מכבי פתח תקווה. אליאסי מצליח בקצות האצבעות, אבל הכדור הולך פנימה. מוחמד אינדי שכבש חמישה שערים העונה וחגג חתונה לפני מספר ימים ודחה את ירח הדבש שלו לטובת הגמר, מקבל מתנה מבוראו בחזרה. תראה באיזה דקה, תסתכל באיזה דקה, יאבא, איזה דקה. 87, דקה 87 מן הכדור לביתו של אסולין, זכרו לברכה. מכבי פתח תקווה 1, הפועל באר שבע 0, מוחמד אינדי. עכשיו הפועל באר שבע במרוץ נגד השעון ולא נשאר לה הרבה זמן, שלא לדבר על מרכז ההגנה הרעוע בהדרו של ויטור. שושנצל נוגח את זה לאחור, ירדן כהן מנסה להרחיק. הוא יורד לבדש. עוד ניסיון להקפיץ את זה לכיוון הרחבה, הספר שם לא משתלט. גנח. איבי
מקפיץ, דקה 89, אני מניח שתהיה תוספת מכובדת, ובינתיים שטור נשלח קדימה, שטור מהיר עם הכדור, טיבי איתו, שטור נבלם לקרן. רן קוז'וך, שבשנה שעברה היה בצד המפסיד, קרוב קרוב להביא גביע ראשון לעצמו ולמועדון. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. חושב רחוק, תחשב מדעי מחשב לעולם טוב יותר. Think forward, think SCE. לאטי בת חפר, ועכשיו תראו גם פנטרס מדינות במחירים מיוחדים. לאטי, בונים לחלטי. גולד סטאר. כל חדר, להקליף שלו. פתרונות מזוג אוויר, לבית ולעסק. אלג'י, that's good. חולפת לה עוד דקה, אנחנו בתוך הדקה ה-90, תכף נתעדכן על התוספת, בינתיים, קרן בקו פתח תקווה, אל הידיים של אליאסי. השופט הזה, משהו. 7 דקות מעכשיו. זו תוספת הזמן. כדור ארוך למשה לופז, עכשיו הניסיון שם בתוך הרחבה, בררו עולה לעזרת ההתקפה, צריכה להיזהר, היא מאוד חשופה באופן טבעי בהגנה שלה, ועכשיו בררו בתוך הרחבה, ספר מקפיץ אל הידיים של וולף. עכשיו יתחילו כאן באופן טבעי ומובן מספוזי זמן סיטונים של מכבי פתח תקווה. הנה כדור העונשין. איי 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 איי, אתה יודע עם האגרוף? הוא מגיע בכדור עם האגרוף, הוא היה צריך לעמוד ישר, לא ליפול, אז הוא לוקח את הכדור כבר הייתה באמצע השער. בוודאי נמשכה הערב, אבל יש לה עוד כמה דקות, אם לא תחשף יותר מדי. בינתיים בן סער המחליף ומאור לוי, הכדור בורח לו. קצת יותר מחמש דקות בחצי הגמר, באר שבע כבשה בשנייה האחרונה כדי לנצח. עכשיו השופט ראה כאן עבירה של שש נצח. תראה, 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 דופים את השופט בידיים. תראה, תראה מה קורה פה. מבחינת באר שבע חשוב שהיא לא תאבד את הראש, כי כל שנייה שעוברת מקרבת אותה להפסד גדול כאן בגמר. זה הקהל של מכבי פתח תקווה בשעתו היפה. חוטף שם את הכדור, עדן שמיר מחפה, באר שבע צריכה לצאת מהאזורים הללו. עכשיו בררו ללא כתובת, פוקו
איכשהו ששנצל ראשון אל הכדור. גורדנה, יש לגנח שטח. זו אולי ההזדמנות של באר שבע. הכדור מוקפץ! איפה? ללופז, מהר למגוח. מקום משתדל לעצור את הכדור שם. כן, היה לו עוד חבר שם פנוי. זה הולך החוצה, שימו לב, באופן מפתיע, היו כאן הרבה שחקנים של באר שבע. ראי, לופס, פוגח, הוא הולך החוצה, בינתיים, שלחים שם חפצים על השער של וולף, וזה מעשה שאיננו חכם, כי הזמן אוזל. הדברים הללו משחקים לידיה של מכבי פתח תקווה שרחוקה עכשיו 3 דקות מתואר. בכדור ארוך, 2.5 דקות. גורדנה. מראה ראשה, גם וולף, שראשון אל הכדור. שירות הללו ואת השופט חסר העונים לא מצליח לשלוט בכלל בעניינים. תודה תניוב וגודל שופטים והגוב במובן הזה המשך ישיר ליכולת של כל גודל שופטים בשנה האחרונה. הדר ליד הספסל כמעט כמעט סוהל של מכבי פתח תקווה, מה קורה שם? האוהד מספר אחת ירד מהיציע, אבי לוזון, שמסתכל כל שנייה על הפלאפון לראות כמה עוד שניות נותרו לתוספת הזמן, ירד אל עבר הספסל, מוכן כבר לשריקת הסיום, נחכה שהיא תגיע. בן סער כמעט מצליח לחטוף, אלבדש מחפה, ועכשיו שולח כדור ארוך קדימה, קצת יותר מדקה, אבל צריכה להיות כאן תוספת, לפחות של דקה, על התוספת. גנח, מה ננסה לעשות, מאבד את זה לחתם, עם קצת ריכוז, מכבי פתח תקווה עוד יכולה לשים את השני, אבל עם שעננות היא יכולה גם לחטוף את השוויון. עכשיו פוקו, צריך להסתכל והוא שולח כדור טוב הצידה, זו ההזדמנות, ספר, מניף את הרגל, בוא את חלש החוצה. שום דבר לא הולך הערב להפועל באר שבע. פתח תקווה נערכת מאוד חילוף שתכליתו באופן טבעי להעביר זמן. תוכנית המשחק של מכבי פתח תקווה, של האגרסיביות, של לצופף, של להציג, של להוציא את הפועל באר שבע מדעתה, עבדה בצורה אופתית. חילוף עוד לא מתבצע. 7 דקות עברו. חזן יוצא ואיברהים ג'אבר נכנס במקומו. לפחות עוד דקה מעכשיו זה ההיגיון אומר, אבל כל התשובות והפתרונות בראש של אביעד שילוח. גורדנה מקבל חזרה, הוא מאבד לאזוגי, שטור, והזוג עם אופל על ידי עדן שמיר, כדור חופשי, מכבי פתח תקווה, הגביע הולך ומתקרב להם המושבות. דקה מעבר לתוספת הזמן. אבי
אלי לוזון על הדשא, לא מצליח לשלוט, שמה, אחרי 72 שנה, אחרי 72 שנה, ללא תואר משמעותי, מכבי פתח תקווה. אלה, גביעת אוטו היה להם, ארבע פעמים. אמרתי, תואר משמעותי, גביע יותר שווה מגביעת אוטו. פעמיים בליגה ארצית, זה שש פעמים מגביעת אוטו. המסלול של הבתים במסגרת אירופית, אבל זה יהיה הערב הגדול ביותר בעת החדשה של מכבי פתח תקווה. אין ספק. ובואו נראה עכשיו את הניסיון מרחוק של יהושע שנבלם. כמעט שתי דקות מעבר לתוספת, כולם מסתכלים על שילוח, האם תהיה כאן עוד הזדמנות לבאר שבע, אבל היא אפילו לא קרובה. כי רק מכבי פתח תקווה מחזיקה בכדור. הנה הזוגי עם כדור ארוך, אבשטור! החוצה! שתי דקות מעבר לתוספת. כמה עצירות שילוח. האם השופט ייתן עוד הזדמנות אחת להפועל באר שבע? בדה שולח את זה רחוק קדימה. וזוהי שריקת הסיום! לתנהמת כולם! בניגוד לכל התחזיות! מכבי פתח תקווה מחזיקה את הגביע! 1-0 קטן עם השיניים, עם הציפורניים, פנדל מדויק של מוחמד אינדי בדקה ה-87 הופך את הרגע הזה לרגע הגדול והמשמעותי בהיסטוריה המודרנית של מכבי פתח תקווה. ומנגד 20,000 אולי יותר אדומים ניסו הביתה, מאוכזבים מאוד. איזה סיום עגום של העונה להפועל באר שבע, איזה סיפור אדיר, מכבי פתח תקווה. באר שבע, המשך ישיר ליכולת שלה בתקופה האחרונה. אין קוסמים, אין קסמים בכדורגל. כשאתה לא טוב לאורך דרך, קשה לך לבוא פתאום במשחק אחד ולהתעלות. ואני חושב שפה ברדה טעה, שהוא לקח את באר שבע, הוא ניסה להתאים אותה למכבי חיפה, הוא לא בא לשחק את המשחק עם באר שבע. וזו הבעיה. לפי דעתי ברדה פה השם, הוא גרם לקבוצה שלו לראות ככה, הוא לא הכין את הקבוצה הזו נכון. התעסקו כל הזמן עם באר שבע, ברדה ימשיך לאמן או לא לאמן. הגביע היה הדבר המשני. אי אפשר לבוא בדקה 90 ופתאום לראות את באר שבע נראית אחרת. לכן באר שבע הפסידה את המשחק הזה, והיא התאימה את עצמה למכבי פתח תקווה. וזו הייתה הבעיה של ברדה במשחק הזה. הוא פחד מהמשחק הזה, הוא פחד ממכבי פתח תקווה, הוא התאים את עצמו לקבוצה היריבה, והוא לא בא לשחק למשחק שלו. אתה מבין מה אני אומר? זה הבעיה של ברדה היום, הכל באר שבע, לכן הם הפסידו את המשחק הזה. אכזבה גדולה להפועל באר שבע, אבל מן העבר השני, שמחה של פעם בדור, רגע עוצמתי מאוד למועדון הצנוע, אבל המשמעותי הזה בסופו של דבר, שבערב הזה מצליחים כאן מועדי מכבי פתח תקווה להביא כמות שלא הביא המועדון שנים רבות, הצליח בזכות הניצחון הזה לפתח כאן מסורת, למשוך קהל, וזה ניצחון משמעותי מהשלכות למה של בכלל הליגה, כי הפועל חיפה בנתה על מקום באירופה עם באר שבע זוכה. אוי, עכשיו הפועל חיפה בצד, כן. מכבי פתח תקווה באירופה, לא הפועל חיפה. לא את העניין. אוי, לא חשבתי על זה. כן? אתה צודק. כן? הפועל חיפה בטח שם יושבים עצובים ובוכים. אין להם אפשרות עם באר שבע לקחת גביע להיות אלה ששחקו בקונפרנס ליג. אבל זה לא קרה. פתח תקווה עושה את הגביע בכניסה לאירופה. היא עושה את ההישג הגדול המשמעותי בהיסטוריה החדשה של הכדורגל הישראלי. ואם לא, היא משחק גדול, בסך הכל תקווה לא עושה את המשחק הזה. אבל היא הייתה טובה יותר, הגיעה למצבים יותר. ואם לא, אליאסי משה גם מקבלת עוד שניים שלושה שערים. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. פיקדון לשנה בריבית 5% פלוס תיק השקעות מנוהל, זה יוניק פלוס. חפשו, הבינלאומי יוניק. מה אתם לשחק או לאכול? לדבור. חדש, BCDP. כזה עוד לא דמנתם.
Luxury is in the details. Welcome to the world of Genesis. Timberland New Collection. עכשיו בחנויות ובאתר. Timberland. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. Lee Cooper Jeans. Made to be different. Lee Cooper. The strive for uncompromising quality makes Carlsberg probably the best beer in the world. עכשיו בסופר פארם. פורמולות להגנה גבוהה מהשמש של לייף. לייף. אכן משתלם בסופר פארם. הדור החדש של X2. בקרסאות בנזין או חשמלי מלא. עכשיו בישראל. חדש. הפתרון הבדוק לגבר. 3-1. דוקטור פישר. זה בדוק. הפניקס אינבסט. הופך חיסכון להשקעה. קבוצת הפניקס. הבית הנכון להשקעות שלך. דמעות של כאב מצד אחד, דמעות של אושר מן הערב השני, מן העבר השני. כיאה למעמד הכי דרמטי שיש לכדורגל שלנו להציע. אנחנו כמובן נשארים כאן עם התמונות, הודעה קצרה, שרון והחברים באולפן לשלב הסיכומים, ואנחנו כמובן נשוב אל טקס הענקת הגביע. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. ממשיכים בתנופת הבנייה, בונים מהדרום ועד הצפון. קבוצת אבני דרך. חושבת רחוק? תחשבי הנדסה לעולם טוב יותר. Think forward, think SCE. שנה אחרי שנה אחרי שנה. סמסונג, מותג הטלוויזיות הנמכר ביותר. ביקשו שאסביר בשש שניות למה לעזוב סוכן ולעבור לביטוח ישיר. אפשר בשנייה. יותר ביטוח בפחות כסף. לעובדות ולעובדים יש רק בית אחד. ההסתדרות, הבית של העובדות והעובדים בישראל. מניו יורק לישראל. הקולקציה החדשה של קנת קול נחתה בישראל. בלעדי במשביר. בירה זה לא קבוצת כדורגל. לא צריך לצעוד איתה לנצח. תעברו לבירה טובה יותר. קרונבכר. שלום חברות וחברים, ביורו הזה אתם איתנו, באתר ובאפליקציית ערוץ הספורט, העדכונים, הדיווחים החיים והחדשות מהיורו. וחמש חבר'ה, משחק הניחושים של היורו, יירשמו כקבוצת חברים, שחקו, נחשו ותיהנו. וגם משחק הפנטזיליג שלנו, ונבחרת החלומות שלכם, בנו לעצמכם את נבחרת החלומות ושחקו איתה. עד סוף היורו תוכלו גם לזכות במכונית. ופייב סקורס, לוח התוצאות החדש שלנו שיעדכן אתכם בכל מצב ובכל מקום. יורו מושלם, באתר ובאפליקציית ערוץ הספורט, עדכונים, דיווחים, חדשות, משחק הניחושים, פנטזי ליג ופייב סקורס. מכבי פתח תקווה, חברים וחברות, היא מחזיקת גביע המדינה לעונת 23-24. הנה השמחה על הדשא. ומיטב המוחות כאן באולפן ככה בודקים כמה זמן אבי לוזון הבעלים במכבי פתח תקווה, ואומרי פקל יושב לצידי, אומר לי, תקשיבי, הוא אפילו לא זכה להניף גביע עם המועדון הזה, כיוון שהוא נולד שלוש שנים אחרי שמכבי פתח תקווה הניפה את הגביע ב-1952. אז הוא באמת היסטוריה בשבילו, שמחה גדולה למועדון הבאמת צנוע הזה. ומכבי פתח תקווה היא זו שתניף את הגביע מיד עוד מעט, וזה מאוד מרגש. סיפור ענק, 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 וצריך להגיד, מכבי פתח תקווה עשתה מסע שמצדיק את הגביע הזה. חד משמעית. מכבי תל אביב, הפועל חיפה בחוץ, והיום מול באר שבע מחצית שנייה. אם יש קבוצה אחת שמגיעה לה לנצח היום, זה מכבי פתח תקווה. אנחנו רוצים עכשיו לחזור לצדון בלומפילד, נמצא איתנו אליניב ברדה. אליניב, שלום, לילה טוב. לילה טוב. אני משערת אכזבה גדולה מאוד להפועל באר שבע הערב הזה. אכזבה עצומה. כל מפסידה בגמר מאוכזבת מאוד. המשך של התקופה האחרונה שלנו גם... המשחק אומנם היה די שקול, אולי קצת במחצית השנייה עם נטייה אליהם, אבל לא שיחקנו מספיק טוב. ברכות לזוכה. אליניב, זה לא מקרי שהפסדתם. אתה יודע את זה. בתקופה האחרונה, במיוחד במשחקי חוץ, והתייחסנו לזה לא פעם ולא פעמיים בשידורים שלנו, נראיתם לא טוב, תוצאות לא טובות, הרבה הפסדים, קצת עצבים, אדומים. והגעתם למשחק אולי החשוב ביותר שלכם העונה, ולא ראינו שום שיפור, כי המשחק, צריך לומר את האמת, לא התעלה לרמה גבוהה מצד שתי הקבוצות. לגבי מה שהיה במשחקים האחרונים, ההרכב שפתח היום שונה לחלוטין מההרכב שלנו.
ששיחק במשחקים האחרונים, הכשרנו שחקנים, עשינו הכנה באמת דרך משחקים למשחק הזה, זה לא אידיאלי, אבל זה מה שהיה. כן, אבל אתה גם יודע, אליניב, שגם אם זה שחקנים שונים, יש סוג של אווירה בקבוצה, כשמפסידים פעם אחרי פעם במשחקי חוץ, זה, אין סרט בעולם שזה לא משפיע לגבי ההמשך. כן, אבל גם ניצחנו פה את החצי גמר, ככה שזה... זה, בכדורגל אתה צריך מתישהו לעצור את זה, ולא עצרנו את זה היום. אתה יודע, אליניב, אנחנו דיינו לא מעט כאן באולפנים, ואני משערת שגם אצלכם במועדון, מה קורה לגבי עתידך, אם אתה ממשיך בפועל באר שבע, לא ממשיך בפועל באר שבע, ועד כמה באמת העובדה שאתה לא סגור לעונה הבאה עדיין השפיע על הפועל באר שבע הערב הזה, מה אתה יכול לספר לנו? אני לא חושב שיש לזה שום השפעה. הקבוצה, השחקנים משחקים, בסופו של דבר זה קריירות שלהם, משפחות שלהם, הם רוצים להצליח, וזה אין שום קשר אליי. זה הגיוני לך אבל שסמל כמוך בהפועל באר שבע שעושה כברת דרך ארוכה מגיע למשחק האחרון של העונה ויש תחושה שמשהו לא מסתדר, זה... אתם לא מאמין שהגעת השנה מבחוץ? לא, זה הגיוני לחלוטין. כן, זה נראה לך הרגשה נוחה ונכונה למועדון להגיע למשחק האחרון של זה העונה? זה קורה בכל העולם, זה לא משהו שהפועל באר שבע המציאה. אבל למה רוצה, זה אתה, קורה? אתה רוצה להישאר בהפועל באר שבע? אני הייתי בשיחה עם הבעלים, הייתה שיחה טובה, ונשארו עוד דברים שאנחנו צריכים לפתור, ואני מאמין שנפתור. בעיקרון, הכיוון הוא חיובי. תמיד חיובי. אליניב, איך אתה יוצא מהעונה הזאת? אבל עזוב, בואי רגע נתנתק לשנייה מההפסד בגמר, שזה אין דבר כזה שזה לא מאכזב. לא, ננסה לנתק את עצמנו. עמדתם במטרה שלכם להגיע למקום השלישי, אתה ציפית אולי לקצת יותר, ואני חושב שפה של דבר להתחרות מכבי תל אביב ומכבי חיפה זה לא קל. בטח בעונה שלנו. והגעתם לגמר. איך אתה מסכם מבחינתך האישית ומבחינת הקבוצת העונה הזאת? לסכם עכשיו, זה באמת הזמן, אבל זה קשה. אני מסכים איתך, אולי המילה לסכם אולי היא גדולה מדי. אני באמת חושב שבעונה הזאת, עם מה שעברנו בדרום ועם המלחמה שעצרת הליגה, ובכלל בתקופה הזאת שחזרנו מהמלחמה, חזרנו רע מאוד, איבדנו המון המון נקודות. לא היה פשוט לשחק בפועל באר שבע, לא היה פשוט להיות בכלל בדרום. בסופו של דבר הבטחנו את המטרה העיקרית שהייתה להבטיח אירופה. מאוד מאוד רצינו היום לסיים את העונה הזאת עם תואר. אבל גם זה לא מובן מאליו מבחינתי לפחות. לסיים את העונה מקום שלישי, להבטיח אירופה, 3-4 מחזורים לסוף. זה לא משהו שהוא מובן מאליו. אליניב, זה שאתה מסתכל על המשחק היום, לנו זה הרגיש שעלית היום קצת במערך יותר נסוג, 3 בלמים, יותר שחקנים שאולי ייתנו לך איזון, אבל דווקא שוויטור יצא, עוד ב-0-0, אמרת קצת יותר שהוא מעוז ההגנה, ואנחנו יודעים שההגנה שלכם זה לא אותו דבר בלי ויטור, ודווקא אז קיבלתם את הגול. אתה לא מרגיש פספוס שם איפשהו? לא. על דברים שיכולים להיות אחרת? לא, ברגע שמיגל נפצע, נכנס בלם. זה לא, אני לא רואה, זה שהבלם עשה, אתה איבד את הכדור. אני לא יכול להאשים אף אחד, אני לוקח את הכל עליי. אליניב, באיזשהו אופן, אתה יודע, אני שומעת אותך, ואני חושבת על כל התקופה המטורפת שהמדינה שלנו עברה, ואיך הצלחנו איכשהו גם לסיים את הליגה הזו כמו שצריך, עם אלופה, עם מחזיקת גביע, אז באיזשהו מקום הכל פרופורציות. אמת, ברכות, שוב, ברכות לזוכת הגביע, ברכות לאלופה. מאכזב, אבל זהו, זה משחק האחרון של העונה, רצינו לסיים אותו אחרת. כואב. אני רוצה לאחל לך בהצלחה, תודה רבה. תודה. בהצלחה. תודה. אנחנו עם התפלגות מנחשי הווינר, ומה לעשות? דווקא אלה שחושבו... 15% ואוחנה. שמכבי פתח תקווה ואוחנה. לא, אבל האמת היא שזה היה נורא נורא קל לומר שבאר שבע לפייבוריטים. אי אפשר לשחק כל כך גרוע במהלך החודש וחצי האחרונים, בעיקר במשחקי חוץ, ולעבור פתאום במשחק אחד לשנות את הכל. זה לא הולך בכדורגל. כל מי שעבר בחדרי הלבשה ודינמיקה של דשא, אין דבר כזה שמייצרים אווירת הפסדים במועדון, ופתאום מגיעים למשחק חשוב והכל מתחבר. זה נוצר סחף, חוסר אמונה בעצמך, פחות ביטחון בפעולות, יותר זהירות, יותר חשש. וראינו, הפועל באר שבע בסוף, אז כל הערב הזה מצב וחצי. אליניב ברדה, כל הכבוד לו שהוא בא לרעיון. אני אומר כל הכבוד לו, כי לפעמים אנחנו יודעים, כשמפסידים סדים כל כך צורבים. אז הוא בא, אבל אפשר היה לראות שהוא נורא נורא מאוכזב, נורא עצבני. בטח, ברור. אני גם לא בטוח בתשובות שלו. הוא די מרוצה בסופו של דבר. אני לא חושב שיש לו מה להיות מרוצה יותר מדי.
הדבר היחידי שבאר שבע יכולים להיות מרוצים ממנו זה שהם בעצם נמשו את המטרה שלהם להיות במקום השלישי. אבל מעבר לזה, אני חושב שבאר שבע יכולה וצריכה לשחק הרבה יותר טוב, בטח במשחק אלי, החודש. זוכרים את הסוף, בטח בכדורגל, נכון? בטח בספורט. בעיקר בספורט ובכדורגל. ולכן החודש האחרון קצת חירב את התחושה של באר שבע, את כל מה שהיא בנתה למקום השלישי. כתם חמוד, כתם חמוד. גם תחשוב שקבוצת מפול באר שבע שמסיימת במקום השלישי, חוטפת רביעה ממכבי חיפה בסדר, זאת קבוצת צמרת. את חוטפת רביעה גם מסכנין, נראית כמו שאת נראית, ההגנה קטסטרופה. זה מפספס את המטרה שהיא בסוף להגיע לאירופה, אבל להגיע לגמר נגד מכבי פתח תקווה ולהיראות ככה, זה משאיר טעם אחר ממה שהעונה הזאת הייתה אמורה לראות. טעם חמוץ נורא, טעם חמוץ נורא. אפשר להבין את אליניב שהתשובות שלו היו קצרות וקיצרות רוח. לא הייתה לו סבלנות להסביר. לא הייתה לו סבלנות להסביר, אני יכול להבין את זה ואפשר לקבל את זה. אני חושב שכשהוא יירגע, כשהוא יגיע הביתה, יעברו יום, יומיים, הוא יבין שגם המשחק היום נועל לא בצורה נכונה, אני חושב. והערת את זה, שלושה בלמים, ודווקא ב-0-0, כשוויטור יוצא, עוברים לארבעה בלמים. אז זה חלק, לארבעה שחקני הגנה כמובן, זה חלק מההפסד. צריך לומר את זה, גם אם אליניב ברדה יכול להיעלב במידה מסוימת, אבל זאת לא הכוונה. בטקס ענפת הגביע יחל ממש בעוד דקות אחדות. אנחנו רואים כבר את נשיא המדינה, יונתן ושליימה. השידור שלכם. אני, לפני שמתחיל הטקס, אני רוצה, אתה יודע, דיברו כל כך הרבה, אבל דבר אחד לא ציינו. הייתה נותן קרדיט גדול מאוד לקוזם, על המשחק הגנה כמעט מושלם, על זה שהוא מצליח אחרי שבשנה שעברה הוא הגיע לגמר והפסיד את הגמר, הוא מגיע לשנה אחרי זה עוד פעם לגמר, והוא זוכה בגביע. מעבר לזה, הוא ייצב את מכבי פתח תקווה, שיחקו כדורגל יוצא מהכלל, ואני חושב שההצלחה שלהם הייתה לאורך זמן. זה לא הצלחה מקרית. ראית קבוצה שנבנתה בצורה רצינית, עם קישור נהדר, דיברנו על זה, וצריך לתת מינים חמות לדעתי, השחקן הטוב יותר במכבי פתח תקווה, היה מספר 15. מאור לוי. הוא היה, גם היום לדעתי, הוא היה השחקן הטוב ביותר, ועל זה מגיע לו כל הכבוד. אז מגיע עכשיו שלב ההדקסים. נשיא המדינה יצחק בוז'י הרצוג מגיע אל עמדת הענקה, יחד איתו יושב ראש ההתאחדות לכדורגל שינו זוארץ, שמה נקרא, אין מה להסתיר, איש מכבי פתח תקווה, אוהד מכבי פתח תקווה, פה שומר על ממלכתיות ואיפוק, באחד הרגעים המאושרים שלו בכדורגל. עוד נמצאים שם יושב ראש הטוטו ודמויות נוספות. כאן יפעד את פיר המדינה יביא לבינימט קטקס בסר במילואים רז פרויליך, לוחם אמיץ שנפצע קשה בשבעה באוקטובר בקרב על תיאור קיבוץ מהרי, הוא ממשיך להוות דוגמה ומופת לרבים. שמני יביא את הגביע לעמדת הענקה, ומי שבעברו היה גם מנכ״ל משרד הספורט אצל ימיו של חילי טרופר כמדומני, רז פרויליך, איש ציבור רציני ביותר שנפצע במהלך הקרבות בשביל תיאלו שופטי המשחק הריאת שירה ארי גולדשטיין. שופטי המשחק יקבלו כעת את המדליות שלהם, נראה לי המבט של שילוח אומר הכל, הוא מבין בעצמו שהאירוע הזה היה קצת גדול עליו, אבל איכשהו שרד. עכשיו אני רוצה להזמין את הפינליסטים, המורה שירה, המדינה, ולקבל את המדליות. בבקשה.
הפועל באר שבע ראתה את עצמה הזוכה בגביע הזה, היא הייתה בטוחה שזה יהיה גורלה של העונה המורכבת והלא פשוטה הזו שהיא עברה כמו כל הדרום שאליני ברדה ציין. אבל היום מכבי פתח תקווה ניצחה אותה, הייתה טובה ממנה וזכתה בגביע הזה בצדק. סיום אדמומי משהו לעונה שבסך הכל באר שבע הקנה בומדת ביעדיה, עושה אירופה, מגיעה לגמר, אבל גם היא בתוך תוכה יודעת שאפשר היה להפיק הרבה יותר. כמו שאני אמר לך, אין בכדורגל אוטוס פוקוס. להיות טוב, אתה צריך להיות טוב לאורך דרך. אתה לא יכול לקבל 11 גולים בשלושה משחקים, להפסיד שלושה רצוף ובשבעה בכל הפלייאוף העליון, ולבוא לגביע שאתה מוכן. זה לא הולך, לא הולך. זו הסיבה שהיא הפסידה היום את המשחק. אי אפשר ללחוץ על כפתור ספרים ולהחליט היום אני אהיה טוב. אתה חייב לשמור, אני יכול. רק שלמה, אני רואה פה שאליני ברדה לא עולה לקבל את המדליה שלו. יורד לחדר ההדרשה, כל השחקנים ואנשי הצוות אמורים לקבל גביע או מדליה. אליני ברדה יורד לחדר ההדרשה. ועכשיו הנה הגיבורים של מכבי פתח תקווה. מאור לוי בראשם. הוא היה שותף לכל האליפויות והתארים עם מכבי חיפה. מוסיף עכשיו גביע עם מכבי פתח תקווה. בגיל צעיר יש לו את כל התארים בכדורגל הישראלי, אחריו לירן חזן. הוא בשנה הבא, הוא יהיה חזרה במכבי חיפה. אין לי ספק בכלל. גם היום הוא היה השחקן הבולט, השחקן המצטיין של מכבי פתח תקווה על המגרש. אבי לוזון ולצידו ראש העיר פתח תקווה גם עם ההנהגה, הנה אדר פוקס וג'אבר וטופלומטי רוני לאופר, שחקנים נוספים שלא היו בסגל היום אבל שותפים מלאים, שהאחרונים שיניפו הם מי שמשמשים כקפטנים של מכבי פתח תקווה, הם שלושה במספר: ירדן כהן, תומר לוי. תומר לוי הוא היחיד שהיה גם בסגל של ההפסד בגמר ביתה חתר, גם תרומה גדולה להשמירה על הרשת הנקייה הערב. והנה אנשי מכבי פתח תקווה בשעתם הגדולה נאספים וממתינים מיד לקבל את התואר. תומר לוי שלא שיחק היום, מגן הימני הוותיק, הוא האיש שיניב. צ'ינו זוארץ, יורא התאחדות, לא יכול להזכיר את האושר שלו באופן טבעי. הנה אנשי הצוות שעולים לקבל את המדליות שלהם. והקהל. גם המנצחים הגדולים, או הניצחון המשמעותי של מכבי פתח תקווה היום, לצד מה שהתחולל על הדשא, זה מה שמתחולל כאן ביציעים. שנים לגלגו עליהם, מגיעים במונית למשחקים. תם עידן המוניות, זה כבר מעבורת גדולה נדרשת כדי להביא את מי שפה. ותחשוב שהקבוצה הזאת רק השנה עלתה לליגת העל. נכון. הם רק השנה עלו, הם היו בליגה שנייה, ולוקחים גביע. איזו הצלחה כבירה. תומר לוי מקבל את הגביע מידיו של נשיא המדינה יצחק בוז'י הרצוג. והנה זה בא, הענפה. תומר לוי, יחד עם שחקני מכבי פתח תקווה. מניפיס, מכבי פתח תקווה, לתדהמת כולם, לשמחתה הרבה, עם ההישג הגדול ביותר שלה בעת החדשה, מכבי פתח תקווה, מחזיקת גביע המדינה, אחרי 72 שנים. הישג נדיר, כל הכבוד לחתיכת היסטוריה, הם היום עשו היסטוריה. בדיוק כבוד גדול לעיר פתח תקווה ולמועדון שלהם. ואתה יודע מה? מגיע להם. הם היו הטובים יותר היום, בעיקר במחצית השנייה, הם שיחקו יותר טוב, הם הגיעו ליותר מצבים. אם זה שלא היה משחק כדורגל גדול, אז בסופו של דבר זה לא יירשם בהיסטוריה. יירשם בהיסטוריה שמכבי פתח תקווה מחזיקה גביע המדינה בישראל בשנת 23-24, וזו חתיכת היסטוריה עבור המועדון הקטן גם בפואר הזה.
בלומפילד שהיה מלא עד אפס מקום הערב, התרוקן לחלוטין מועדי באר שבע. הנה אבי לוזון נועם. רמי גרינברג התחיל אולם שלם לזכותנו, אז כולם לבוא לאולם, כמה שיש אוכל, שתייה, זמרים. שומע? גם אנחנו יכולים לבוא. אוכל, שתייה, ריקודים עד אור הבוקר. נכון, הוא הבאת הקול שלו. שנים רבות שהאיש הזה מוביל את מכבי פתח תקווה והרים אותה מבינוניות להישגיות, טיפח את מחלקת הנוער, עשה גם כמה שטויות, ירדו ליגה וכאלה, אבל סיפור הצלחה גדול שמגיע לשיא בערב הזה. מכבי פתח תקווה, מחזיקה את הגביע באמת שנים ארוכות, חותמת גדולה על מה שקורה. הנה יאנס מחמיד עם החגיגות. ברקע אנחנו שומעים את שיר האוהדים של מכבי פתח תקווה, שר לא מעט כאן ביציע, ביידה חתם גם. כתוב כאן על רגעים גדולים של הקרבה, זה מה שניצח כאן. דיברת על רן קוז'וב, הנראה שהיה כאן לקח מהותי מאוד מבחינתו, בטח בהשוואה לעונה שעברה. האגרסיביות, נדבר על האגרסיביות. כן, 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 כן. לנצח את המשחק בכוח, לא ביופי. אבל במחצית השנייה, כשקצת נפתח המשחק יותר, הם היו טובים יותר. בהחלט, בהחלט, בהחלט. שבע, הרבה מאוד סימני שאלה על סיום העונה שלה. הרבה עבודה שם, אני חושב שהם צריכים להחליט את החלק הארי של הזרים. יש שם הרבה חבר'ה מבוגרים, הרבה מאוד סימני שאלה לגבי ההמשך, בהחלט. צריכים להחליף שם הרבה מאוד שחקנים. והשאלה הגדולה, עתידו של אליניב ברדה במועדון, האיש באמת מזוהה יותר מכל כדורגלן אחר עם הפועל באר שבע, בסך כל שנים מוצלחות כמאמן. אז החגיגה של מכבי פתח תקווה כאן בעיצומה, ואנחנו בינתיים נסיים את החלק שלנו, נודה לאדר ולראות אם שעוד המשיכו להביא תגובות גם כאן, גם אל החדשות אחר כך. שלמה, תודה רבה. לך יונתן. היה עונג גדול איתך בעונה הזו במפעל הגביע המרתק. אנחנו לא מסיימים, רחוק מזה. חוזרים עכשיו אל שרון לאולפן, אחר כך יש עוד חדשות. שרון, אנחנו איתך. תודה רבה לך, יונתן. אז זוהי השמחה של מכבי פתח תקווה. מחזיקת גביע המדינה. לעונת 23-24, ואנחנו רואים את התמונות תוך כדי, חברים, זה כל כך מרגש לראות את התמונות האלה, לראות את אבי לוזון משקיע מעל 30 שנה במועדון הזה, ובסוף הוא גם יוצא עם גביע. זה מועדון שאנחנו מדברים המון על המחלקת נוער שלו ואיזה כוכבים הוא מייצר, אבל בסוף הוא רוצה להיות גם הישגי, והוא לא נכנס לחבורה הזאת שמייצרת הישגים ברמת הבוגרים. אז הנה זה גם קיים, והנה גם יש להם עוד משהו לאחז בו קדימה, איזושהי מנטרה שיגידו לדורות הבאים, הנה אפשר להביא גם תארים ברמת הבוגרים. והיום יעשה את זה בצדק, מחצית שנייה, דיברנו על זה, התחלנו רק לדבר על זה באופן, לפני הרעיון עם אליניב ברדה בנגיעה, הגיעה לה, היא שיחקה, אם הייתה רק כבר קבוצה ששיחקה יותר פתוח, יותר התקפי, יותר נכון, זה מכבי פתח תקווה, למרות שלא המשחק הזה. מכבי פתח תקווה זכתה בצדק בגביע, אני חושב שבאר שבע. קודם כל משתי סיבות, אחת, ציפינו מבאר שבע או מצפים מבאר שבע, היא הייתה פבוריטית גם בווינר, וגם אם הייתה שואל 100 אנשים, אז 60-70 היו אומרים שבאר שבע תנצח, אבל היא שיחקה כדורגל רע. היא פשוט שיחקה כדורגל רע, ואת השאלות צריך להפנות אליניב ברדה, נכון שזה גמר ויש לחץ, אבל גם מכבי פתח תקווה שיחקה לא טוב חצי ראשון, חצי שני השתחררה, הייתה יותר מסוכנת, החזיקה בכדור, היא זכתה בצדק בגביע הזה, ואני מקנא בהם, אני מקנא בהם כי אני יודע מה הם מרגישים עכשיו, אני יודע בדיוק מה הם מרגישים, לזכות בגביע, זה התפרצות של שמחה מטורפת, ואני חושב שהמועדון הזה מגיע לו לא לדבר עליו רק בהקשר, כמו שאמרת, אומרי, צעירים וצעירים וצעירים, הם גם יכולים להיות הישגיים, וזו הוכחה לזה.
אנחנו על רקע התמונות המשמחות האלה. נגיד תודה, יום רפי. לילה יוחנה. תודה לך, תורה. אנחנו סוגרים את העונה הזו עם גביה למכבי פתח תקווה, אבל הקולות מיד בחדשות, מירי ואלי יהיו כאן איתכם. עד אחר כך, איתנות, שיהיה לכם לילה טוב. מזל טוב, מכבי פתח תקווה.